כן, אז בואו אותי לקנות משהו טעימי חנות. כמו שהבנתי פה ברחמים. כן, אז עכשיו אני הולכת לבחור משהו. כן, אני לא יודעת, יש פה הרבה דברים. אני אקח משהו בקופסה שאני יכולה להגיד משהו בחדר. בואו ניקח כזה. נראה מה יש לו, אני לא יכולה להכין את הכל טעים פה. יש פה ברגומי, אבל אני לא אקח את זה. וואי, אני כבר עושה פה אלף סיבובים. אני לא מצליחה לבחור משהו. טוב, אז אולי אני אחפש בצד השני, אני שנייה חוזרת. כיס חזרתי. אתם לראות פה משהו? יש פה הרבה דברים. בוא ניקח משהו שאני אוהבת. אני אוהבת הרבה דברים. אני לא יודעת מה לקחת. בוא נלך. אז בזמן האחרון אני הולכת על הביסלי הזה. אבל קודם כל יש עוד את זה. הוצאנו. הולכים. אוקיי, מה בחרנו? אבל גם למצוא אותה. טוב, ביי. שנייה. כי אז אני הולכת עכשיו לקחת מילה של צ'וקולד של פיטר. פשוט לא אכלתי בלי זה. אוקיי, אז אנחנו. גם תסתכלו עשיתי חדש. איפה זה בא פה? תסתכלו מעניין. טוב, אז בקיצור, אני אציין את התמונה באינסטגרם שלי, ואתם תוכלו לראות את התמונה של החדש שלי. שכחתי את המזל. אוקיי. אוקיי, אז עכשיו כאילו הבנתי מה אני רוצה, רציתי, אז ביי לכולם.